הבעיה בחוק העמותות היא לא עניין שמאל או ימין, אפילו לא זכויות אדם, אלא שזה חוק שמחטיא את המטרה. אני נלחם בעמותות האלה כבר הרבה מאוד זמן, הרבה לפני כל אלה שהתעוררו עכשיו. אבל מה החוק הזה יעשה? החוק הזה אומר שעכשיו כשנגיד שוברים שתיקה יפרסמו מודעה, יהיה כתוב על זה בחסות האיחוד האירופי. וכשטיוש יפרסמו מודעה, יהיה כתוב בחסות ממשלת גרמניה. אתם מחזקים אותם. אתם מגדילים את עמותות השמאל ההזויות האלה, ונותנים להם לגיטימציה של האיחוד האירופי, של ממשלות אירופאיות. זה חוק שמייצר אפקט הפוך למה שהוא מנסה לעשות. מה אתם רוצים לעשות? שעכשיו שוברים שתיקה? יהיה ארגון רשמי של האיחוד האירופי עם חותמת של האיחוד האירופי ושל ממשלות אירופאיות? זה מקל עליהם לאסוף תרומות, זה נותן להם לגיטימציה, זה הופך אותם לארגונים לגיטימיים במקום ארגוני שמאל הזויים שגורמים נזק למדינת ישראל. זה חובבנות. חובבנות. אני קורא לקואליציה להצביע נגד זה, לא בגלל שהם שמאל, אלא בגלל שאם אתם באמת מחנה לאומי, מחנה לאומי לא נותן לגיטימציה לארגוני שמאל הזויים. תודה רבה.